מה קורה? הנה, הילד פה. איפה הילד? שם. אני אומרת, ניכנס קצת אחר כך עוד פעם, לא? נו. וזהו, אחר כך נכניס אותם למלתחות, ועושים מקלחת, והביתה, לא? בסדר. מה שאתה תגידי. שמה? איפה לבד? איפה הוא? אה, הוא לבד! אהוד! חם היום, אה? שירה! חיוך לאבא. איזה חיוך. חיוך לאבא.